באדוונס יצרנו את הפתרון המושלם עבור הגור שלך. המזון מכיל עוף אשר אינו קל לעיכול. רמות חלבון גבוהות ואומגה 3 לפיתוח מערכת העצבים המרכזית. סידן פוספט וויטמין D שמבטיחים בניית עצם נכונה. בנוסף, נוסחת ההגנה האקטיבית לגורים מסייעת בחיזוק מערכת החיסון באמצעות נוקליוטידים. כל מוצר מכיל כופתיות בגודל המתאים לכלב שלך על מנת לשמור על בריאותו. בואו לגלות את המגוון הרחב של הפתרונות התזונתיים האיכותיים לכלבים.